היי בנות, כאן מורן טנצמן, ותודה שהצטרפתם לפרק נוסף בסדרה שלי, בלי דנס דיבה. המקום לרקוד לשלב הבא. והיום אני רוצה לדבר איתכן איך להזין לשיר בצורה נכונה. אז אני, כמו הרבה רקדניות, הרבה פעמים שואלת את עצמי, איך אני אמורה לרקוד לשיר מסוים? אהה, בדיוק בשביל זה באתי לתת לכם את הטיפ המעולה הזה. אז אתן צריכות דבר ראשון להבין את המקצב של השיר. זה כמובן אתן צריכות להבין את המקצבים של הקצב הערבי, שלא נדבר על זה כרגע, אבל ברגע שזיהיתן את המקצב, זה כבר דבר ראשון מעולה לנו. איך אני מזהה את המקצב? לפי הדום והטק של השיר. הדום והטק זה בעצם הצלילים שאני שומעת שהדרבוקה עושה. למשל, מקצב הבלדי זה דום דום, טק דום, טק. דום דום, טק דום. לפעמים המתופף מראה את הכישרון שלו ושם על זה הרבה הרבה קישוטים. דום דום טק טק דום טק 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 דום דום טק טק דום טק טק או כל מיני דברים אחרים. אחרי שזיהיתי את המקצב את צריכה להחליט אם את הולכת לפי הדום והטק של הדרבוקה או לפי המלודיה. אם את הולכת לפי הדום והטק את צריכה ללכת בדיוק לפי הדום והטק שהדרבוקה עושה. דום דום טק דום טק דום דום טק דום טק דום דום טק דום טק. אוקיי? אם החלטת ללכת לפי המלודיה, אז את הולכת לפי המלודיה של השיר ואת מקפידה רק על המלודיה בלי פתאום לתת איזה טק קטן. אממה, את כן יכולה לשלב, אבל תנסי לדבוק במשהו אחד לאורך כל השיר, אולי לשלב משהו אחד רק באמצע. סיכום, את צריכה דבר ראשון להכיר את המקצב, ברגע שאת מזהה את המקצב, זה יעזור לך בעצם להבין מה המקצבים של הדרבוקה והאם זה הקצב או שזה סוג של קישוט, להתאים את התנועות למקצבים של הדרבוקה או בעצם למלודיה. שיהיה בהצלחה. אם הטיפ הזה עזר לך, אני ממש ממש אשמח לשמוע איך. את מוזמנת לכתוב לי מתחת לסרטון הזה איך הוא עזר לך ומה את עוד רוצה שאני אלמד אותך. ואני ממש אשמח שתשתפי אותו עם כל החברים שלך ברשתות החברתיות. ואם את עוד לא עוקבת אחריי ביוטיוב, בפייסבוק ובאינסטגרם, זה הזמן. אני הייתי מורן טנצמן ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי. לצד, את יכולה לעשות את זה 4 פעמים. את יכולה פעם אחת לעשות, למשל את יכולה לעשות תנועות של אגן מצד לצד, את יכולה לעשות את זה פעם לצד הזה, פעם לצד הזה, פעם אחורה, וזה עדיין אותה תנועה.